בוקר טוב. קבוצה ראשונה של סוף שבוע ריצה בעיית רודוס. הייתה היום באולת מוזיאריס במפלי קלידוניה. המקום מרשים למדי, הכל פה עצי ארזים ואורנים, מרשים למדי. היו טבילות היום פה? היו טבילות. לא לרוץ על כביש. מגיעים עליות על הבוקר. טליסה הולכת לישון. מתחילים את לולת מוזיאריס בדרך למטה. יש כמובן אפשרות גם לעלות אותה, אבל זה לאנשים מיוחדים יותר. העלייה שלנו תהיה במפלי קלידוניה. רואים למטה, יש מצליח, רואים את האגם שעוד נבקר פה, שבעצם סכר שהציף כפר. כשהרבה גשם, אז אפשר לראות את הצריח של הכנסייה מבצבץ בתוך המים. עכשיו במרחק קצת מסול, על חוף הים התיכון. יפה פה ברמות אחרות. ממש יפה פה. איפה? איפה אליסה? הסתכלתי קודם במסוע היוונית, הסתבר שגם פה יש את הסיפור של שפתאום אתה רץ לא בקפריסין אלא בביירות. אז אנחנו לא היחידים שעושים את הדבר הזה, מסתבר. מזג אוויר בגז.
גלגלת, וזה ארץ. זה בריכות דגים. נייס. עכשיו מגיעים לאזור של מפלי קלידוניה. איזה יופי. מסעדה. טוב, יש פה בריכות דגים, כמה הם במדד ערכי הכניסה למים של קוקו אייק אביגדורי? נראה לי, יש בריכות כאלה, יש בריכות כאלה. יש את השאלה, מה עדיף לעשות את מפלי קלידוניה בעלייה או בירידה? אני תמיד מעדיף לעשות בעלייה, לחוות את המקום הרבה יותר מרשים, שואלים אותו ואפשר להתעכב על הפינות הקסומות שלו, מה שבירידה שאתה די זורם כלפי מטה. גם מה שכן, יום חם, אם אתה כבר בדרך מאוחר, תפילה נחמדה ככה, לצרנן, מאוד יפה. מפלי קלידוניה, הגענו באמצע החיתוך. מה, להיכנס לטבול? מה אתה רואה? היא עשתה את הצעד, היא נכנסה.
כן, הדבר הזה עולה למעלה. טוב, מאוד נחמד פה, הקרינה קצת חזקה, לא נורא, יש פתרון לכל דבר, אז מים אני נראה קצת אידיוט, אבל לפחות אני שמש על הפרצוף.